חנית שושן, טופ מרקטינג, אומנות המחירה. השלב השני בכל תהליך מחירה זה שלב איתור הצרכים. מה בעצם הלקוח מולי רוצה או צריך? זה שלב המברר, ואיך אני עושה את השלב הזה? אני שואלת את הלקוח שאלות. זה הזמן שלי להתעניין בו, להקשיב לו, להבין ממנו מה הוא צריך, מה הוא היה רוצה. נגיד שאני בעלת גן ילדים, ושאלתי את הלקוח, מה חשוב לך בגן ילדים? האם חשוב לך אוכל טרי מדי יום? האם חשוב לך חוגים לילדים? והלקוח ענה לי לתשובות האלה, כן. כל המידע שאני אוספת בשלב הזה יעזור לי מאוד להתאים לו את הפתרון לצרכים ולרצונות שהוא בעצמו העלה. דבר חשוב בשלב הזה זה גם לבדוק מה עם יחסי הכוחות. מי מקבל את ההחלטות, מי שמולנו או מישהו אחר בבית, אם יש מולנו 2 או 3 אנשים, למי אני צריך להתייחס, מי מקבל שם את ההחלטות. שלב הזה הוא שלב המברר, שלב איסוף מידע, שלב חשוב מאוד שייתן לי את הדרך לשלב הבא שלי, שזה שלב הצגת הפתרון שלי. השלב השלישי בתהליך המחירה זה שלב שלא חיכינו, להציג את הפתרון שלנו, להציג את המוצר או את השירות שלנו. זה המקום להציג את הפתרון שלנו כמענה לצורך שהוא בעצמו אמר 5 דקות קודם. זה המקום לבוא ולומר, יש אצלנו חוגים של יוגה וריתמיקה. שלב אחרי זה אמרת שמאוד חשוב לך אוכל נקי וחם כל יום. אצלנו יש את שולה המבשלת, שכבר 8 שנים עובדת איתנו בגן, ודואגת כל יום לאוכל טרי ומזין לילדים. בדיוק כמו שאמרת שחשוב לך. חזרה על השם, חזרה בדיוק על הצרכים שהוא בעצמו העלה, יוצרת תחושה שהפתרון שלי מותאם אליו. לקוח יקנה מאיתנו, אם הוא ירגיש שיש לנו את הפתרון ואת הערך למה שהוא צריך, ורק אז, בים התחרות שיש לפניו, הוא יבחר בנו. אני מזכירה, לקוחות יקנו מאיתנו אם הם ירגישו שיש לנו את הפתרון לצורך שהם העלו. חנית שושן, טופ מרקטינג, אומנות המחירה.